שלום לכולם. שלום לכולם. כפי שאתם רואים כאן אדם ואיתי או משהו כזה. ושכחת את עצמך. וכמובן אני לא, וכמובן לא את. ואנחנו שכחנו להגיד לכם, אני הפכתי להיות לוחם, איתי עכשיו כשף מוות, נטע כשפת ברק, ואני כשף לחימה, או אש, כן זה אש. טוב, איפה אתה גם זה? טוב, היום אנחנו רוצים ללכת למשימה של אדם, ואדם כרגע צריך להוביל אותנו למשימה, אז אדם תוביל אותנו. ביי נטע. אדם, תרוץ לנטע. This moment. אדם. איזה וואומן. נטע, את יודעת איך איתי שר I just want to feel this moment? איתי תשאיר דקה? לא, רגע. But it was to be is the woman. כאן? אוקיי, אז זאת המשימה ואנחנו נתחיל. יאללה, דני. את לא מאמין שיש שיר כזה? אופה, אנדרמן. באמת יש שיר כזה. אני יודעת. שזה ממש הזוי. שונאת את החיים של בית ספר שלך, או סתם סיבה, או... נטע. מה? שמעת? חכו שנייה. אז זה השיר המקורי. חכו שנייה. אנחנו רק עוצרים שנייה את הסרטון בגלל שיש תקלה. אנחנו לא נתקדם בלעדיכם, אל תדאגו. אז אנחנו ממשיכים. כן, מה שהילדה זרה עם עצמות אמרה. נטע, יש לך עצמות? רוצים לשמוע משהו? אני התחלתי לעשות סרטון ביוטיוב, ואתם לא תבינו מה, נכון שאת הפרסומת הזאת של איסרקאו, עם השפן האינטראקטיבי והפרסומת הזאת האינטראקטיבית? נו. היא מפעילה לי על המסך. מה הם חושבים של עצמם? אנחנו נבזבז זמן שנייה בסרטון הדיבילי הזה? כאילו, ועשה משהו במקרה הוא מישהו של אבא שלך? רגע. אבל אף אחד לא יודע מי אתה, או מה אתה, או מי אתה. אלק, או מה אתה, או מי אתה. לא נכון. No way, I die. No way. אתם שומעים לי חשושים כאלה נטע? מה זה קרה? כן, משהו כזה, לא ברור. כן. למה? מה זה? אתה. איתי, יש לך שמד מה זה? לא, אין לי מושג מה זה. איתי, תרשום לי בתגובות. אוקיי. רק אל תחשוף את שמי, תסתיר אותו. נטע, אתה לא יכול להראות אותו כי נטע מצלמת. נטע, אל תסתכלי, אוקיי? איך אני יכול? נכון, טוב, אני לא אסתכל. הבנתי מה היא הולך שושים מלא. נטע. מה? איתי, לא. פה כל צבע נוסף. איזה גבר אתה, איזה צבע ורוד? יש לו צבע ורוד אבל. כן, באמת יש לי צבע ורוד. יש לו... זה מבליט עליך. זה נורא מתאים לך. קיבלתי עוד צבע. אני קיבלתי שתי מימוש. איתי, יש לי שאלה אליך. מה? איך לכולם יש את המתקפה של השכפולים ולי אין? כי אנחנו ברמה יותר גבוהה ממך. רגע, בואו למטה, לא הרגנו את כל המפלצות כבר. יש פה מלא מפלצות שלא הרגנו. מלא אבל. מלא. רגע, אנחנו הגענו מפה, מלמעלה נטע? כן. אז אני רוצה לדעת מה היה במשך שלי, דילגנו עליו. ביי ביי שנוזלים. ביי ביי. יסניס. איתי הפך להיות סניס. איתי לא סניס. ביי ביי שנוזלים. אתם יודעים שבכל המשימה הזאת לא מתתי פעם אחת?
גם אני. אתה כן. אני? כן. לא. אדם, נכון מיטי מת פעם אחת? לא ראיתי, אני לא מסתכל על השמות. אני לא אמרתי, נכון. איתי, נכון בסוף הפרק אנחנו חושפים את פנינו האמיתיים, רק עדיף שנטע לא תחשוף את פניה האמיתיים. לא בסוף הפרק, בסוף העונה. לא, ביום העונה השלישית. מה אתה צוחק? לא היו 3 שונות. בגלל שיש 3 עונות, בגלל שיש 4 עולמות. אבל לא בא לי, אין לי כוח. לנטע בסוף יהיה לו... לחשוף את פנינו האמיתיות. לנטע בסוף יהיו לאגים. יהיה לנו מקסימום סדרה בעלת 20 פרקים וזהו. כן. או שלא. טם. קיבלתי חרב. היי, יש פה מטבעות. היי, גם פה יש מטבעות. זהו. ומה עם זה? כן, זהו. close with Jane. הלוויין. We jumped. ייי. איתי, עכשיו הבנתי מה לחשת כל הזמן. כן. קאט. עכשיו ברצינות. נטע. מה? מה שאדם כרגע לחש, אני צריך להגיד משהו. אוקיי, אז איתי צריך להגיד משהו ואנחנו עוד מעט חוזרים. אוקיי, אז המשכנו. אם בא לכם לשמוע משהו דוחה, אז תשמעו. לא, אדם, לא. אם אתם שומעים את זה, תדעו שזה אדם. תשמעו עוד קצת. לא. מגזון. מצאתי את ההמשך מגזיק. די, אדם, תעצור ובוא לעזור לנו. כן, כדאי להיות כזה מגעיל. וככה אני יכול בפה פתוח. תאמיני, זה לא טוב. אדם מגעיל. אדם מגעיל ואני שומעים אותי פעמיים אז שמישהו יחליש את הרמקול. אני יכול להגיד את שמה של הסדרה שאנחנו אוהדים, רק במקום 41 אפשר להגיד 42? לא, אסור. כי אחרי זה כאילו אנחנו נותנים להם חסות, ואז כאילו הם עוברים לפות דברים במקום בנו. כן. ולא. אתם מבינים את זה? זה שאנחנו אוהבים אותם זה לא אומר שאנחנו רוצים שיצפו בהם יותר מאשר בנו. אנחנו רוצים שיצפו בנו מלא. אם כאן רק כרגע 2 סאבים. 2! אנחנו נעשה ספיישל רק אם יגיעו לנו 10. שכן, כמו שאמרנו בהתחלת הסדרה, ספיישל זה בערך שעה או משהו. לא, אל תגזים שעה, למי יש כוח עכשיו לראות סדרה מסכנה של ילדים? זה מה שאמרתי לאיתי, אבל איתי אפילו רצה 3 שעות. מה, אתם נורמלים איתי? אני לא חושב שמישהו עכשיו יסתכל 3 שעות בלי ללכת לחרבן או משהו כזה. לא, אבל תמיד יש את האופציה. אבל אם למישהו אם מישהו שומע אותנו ברדיו, אתם לא תאמינו איזה חלום היה לי. איזה? נכון בערוץ ניק יש את הסדרה הזאת גם לסידס, ב8:30? כן. אז היה לי חלום שאנחנו מנחים אותה. אומייגאד. כן, באמת היה לי חלום. ואתה יודע שאתה מפרסם את זה בתיגור, נכון? מה זה משנה? זאת סדרה. ואותה אנחנו לא יכולים לראות. אבל אתם יודעים שגם אנחנו יכולים לעשות סדרה כזאת? פשוט צריך להתקשר לאתר ולצלם סדרות כאלה. איך אתה חושב שהם עשו את זה? זה מה שרשום תמיד בהתחלה. צלמו סרטון שלכם ופנו בעצמכם באתר ניק, אנא לא להעתיק. איזה חרוז, ניק ולהעתיק. ניק, אנא לא להעתיק. רק אל תקנו לי פיק. נצר, נכון יש את האנשים בפייסבוק? נו. אז אל תפתחי את זה.
כי אחרת כולם יוכלו לדעת אנשים אחרים. לא, אל תדאג, רואים רק את המשחק של הלוחמים, אז אני אפילו יכולה להתכתב ולא יראו. נכון. אגב, ראיתי כבר סרטונים שלנו ביוטיוב, תאמין לי. אני כאילו חותכת את כל הדברים שאנחנו לא רוצים. כן, נגיד פרסומות בצד, או השם שלי למעלה, או... אנשים שלך משחקים בך איתך עם זה שעשו לייק. כן. נטע. מה? את זוכרת שבפרק הראשון שכחת לעשות את זה? כן. הפרק הזה את עשית, את נטרל. סתם, כן. כן, נטרל. יופי. I got you. בייבי. Oh yeah, baby. אז נטע, את יודעת שאדם דיבר אלייך? כן, אני לא. יודעת. לא דיברתי עליה, דיברתי על ג'סטין ביבר, ככה אז אמרתי בייבי בייבי, כמו שיש בשיר של ג'סטין. בייבי בייבי. מישהו מריץ את ג'סטין ביבר, רק בא לי להגיד לו שהוא צריך לעבור לג'סטין טימברלייק לו. מה ג'סטין טימברלייק קשור? הוא הרבה יותר טוב מג'סטין טימברלייק. באתי להגיד ג'סטין טימי טרנר. מה אתם צוחקים? זה מעליב. רגע, מה מעליב את זה? כן, זה מעליב. את ג'סטין ביבר או את טימי טרנר? תתאר עכשיו את ג'סטין ביבר צופה סדרה, זאת פשוט קולנית. יש להם בעיה עם החטא, אז זה נשמע חולנית במקום קולנית. הפוך על הפוך, מה זה משנה? גרגמל! ייי, גרגמל! אם הייתם בעולם המקביל הייתם נשים, איתה היה אישה ונטע הייתה גבר. היא לא הייתה נשארת אותו דבר. הילה הזאת היא ילדה מהכיתה שלנו הזו. כן, אבל יש מלא הילה בעולם. אז אתם לא תמצאו אותה אף פעם. ואם אתם תמצאו אותה, תברחו בכל הכוח. היא לא מיועדת לבעלי לב חלש. הוא באמת צודק. והיא חיבקה אותי באמת החובה. הוא צודק. כן, פעם אחת שיחקנו על מטר חובה בכיתה, ועשו להילה חובה לחבק את האדם. פעם אחת ילדה בכיתה שלי שם נועה, אמרו לה חובה עלייך לחבק אותי. למה אני כמעט נפלתי קורבן. אבל למזלי, אני שרדתי את זה. אני שרדתי כמו גבר ולא הצליחו לחבק אותי. פשוט משכת את הידיים שלך קדימה ואמרת קדימה בואי אל האור. סתם צוחק. קדימה בואי אל האור. מקסימום רוצה לאיתה. לא, התכוונתי שהוא אומר קדימה לכי אל האור, כדי שתמות. אמן שזה היה קורה בייבי. זה רק כמו בריין, נכון? נטע, את יכולה לעשות אחר כך אפקטים קוליים? קוליים כאלה. נטע, לא כאלה שנשמעים כמו כאילו את עושה עם מישהו. איך אתה עושה את זה עם מישהי, סתם לא. אני לא אזכיר את השם שלה. אבל אני מכיר מישהי שאתה נפגש איתה כמעט כל יום. אחותי. לא אחותך, היא לא בת משפחה שלך. Your name is R. אחד מהשמות שלה הזכרנו קודם בפרסומת. איזה פרסומת? קודם בפרק. כן, קוראים לה נטע תשמע. זה מה שאני חושב? כן, אתם גם שכנים, שכחתם. אז תגיד. טוב, קדימה, יש לי עוד משימה. רגע. אוקיי, אנחנו מצלמים 14 דקות, אז אין לנו זמן לעוד משימה. את המשימה הבאה אנחנו נעשה, כאילו,
בפרק הבא. אנחנו מקווים שנהנתם, לייק, סובסקרייב, קומנט, יאללה ביי.